טוב, שלום לכולם, אנחנו נעבור קצת על התרגול שנתתי לכם, בנושא של זוויות צמודות, בהקשר גם למשוואות. אז בואו ונתחיל נראה איפה התקלות ואיפה היה קושי וכן הלאה. בואו נזכור את הדבר הכי חשוב, שסכום של שתי זוויות צמודות, זה 180 מעלות, זה אנחנו צריכים לדעת כמו שלמדנו בכיתה. מה זה זוויות צמודות כבר הגדרנו? במקרה שלנו, מה שמופיע פה בעצם בציור, אנחנו מבינים שאם אלפא ובטא הן צמודות, הרי אנחנו יודעים שאלפא פלוס בטא שווה 180 מעלות. זה אנחנו יודעים, ואנחנו נשים על זה מסגרת קטנטנה, כדי לזכור את זה. הנה דוגמה איך שזה ממש עובד עם מספרים. אם ידוע שפה יש שתי זוויות צמודות, יושבות על קו ישר אחד, אז בוודאי שאם הזווית האחת היא 55, אז המשלימה שלה ל-180 מעלות, כך אומרים, המשלימה שלה ל-180 מעלות, זאת 125 מעלות, כי 125 מעלות פלוס 55 מעלות, הרי אתם יודעים שזה 180 מעלות. זאת הסיבה. בסדר? אוקיי. עכשיו בואו נתקדם קצת לנושא של משוואות. ותשימו לב פה איך זה עובד. ידוע שאלפא ובטא, נורא חשוב לקרוא מה נתון. אלפא ובטא הן שתי זוויות צמודות. זאת אומרת שמישהו מכריז על זה, ואם זה הכרזה, זה אומר שזה נתון, וזה בל יעבור. אומרים לכם שבטא היא שווה לחמש אלפא. 5 פעמים אלפא. אז צריך לחשב על פי המידע הזה את אלפא ואת בטא. אז נראה כאילו איך זה יכול להיות. אנחנו לא יודעים מי זאת אלפא ואנחנו לא יודעים מי זאת בטא, ובכל זאת אנחנו מבקשים מאיתנו לדעת כמה כל אחת שווה. אבל אנחנו צריכים לזכור את הדבר הבא. שימו לב איך זה עובד. שוב, אלפא ועוד בטא שווה ל-180 מעלות. זאת נקודת המוצא שלנו. זה לא סתם מידע, זה מידע שגורם לנו ליצור משוואה. משוואה ראשונה שאיתה אפשר להתחיל לעבוד. אז אם אלפא ובטא ידוע שזה 180 מעלות, אנחנו לא יודעים באמת מי זאת אלפא ומי זאת בטא, אבל יש פה מידע נוסף. כאן, מה המידע? שבטא שווה בעצמה ל5 פעמים אלפא. כלומר, אגב, מי הגודל הגדול ומי הקטן, לדעתכם? האם בטא היא הגודל הקטן או אלפא היא הגודל הקטן? מה אתם חושבים? כמובן שבטא היא הגודל היותר גדול. למה? כי צריך 5 פעמים אלפא כדי להגיע לבטא. אז אלפא היא הגודל הקטן ובטא היא הגודל הגדול. כי רק אם נכפיל את הקטן פי 5 פעמים, אז נגיע לבטא אחת, סוף סוף. טוב, זה מאוד חשוב מה שאמרנו עכשיו, תנסו לזכור את זה לעתיד. בכל אופן, אלפא ועוד בטא זה 180 מעלות. ועכשיו, אם זה נכון, וידוע, וזה נכון, מה שאפשר לעשות, זה דבר מאוד פשוט. איפה שאנחנו רואים את בטא בציור, אנחנו יכולים לרשום במקומה את 5 אלפא. מאחר וידוע ואמרו שבטא היא שווה ל5 פעמים אלפא. זה לא תמיד קורה, זה מקרה מסוים שמדברים עליו, שבטא היא שווה ל5 פעמים אלפא. יש כזה מקרה, יכולה להיות 4 פעמים אלפא, יכולה להיות 3.5 פעמים אלפא, או 200 פעמים אלפא. זה לא משנה. אבל יש פה מידע מסוים על מקרה מאוד ספציפי, אנחנו נראה איך אנחנו מסתדרים איתו. אז איפה שאנחנו רואים את בטא, אנחנו שמים 5 אלפא. כלומר, לא קוראים לה עוד בטא, אלא מחליפים את שמה ל5 אלפא. עכשיו, למה זה טוב? כי כרגע אנחנו יכולים להגיד שבעצם, איפה שראיתי את בטא, אני שם 5 פעמים אלפא, כמובן שיכולתי לעשות את זה באופן ממש מיידי כאן. איפה שאני רואה את בטא לשים 5 פעמים אלפא, אז יכולתי להחליף את בטא ישר ב5 פעמים אלפא. ומה שאנחנו מקבלים זה את הדבר שמופיע, זה מופיע כבר פה, הנה כאן, יוצא בעצם
שהאלפא הזאת, ועוד 5 פעמים אלפא, כי זה לא משנה חוק החילוף בחיבור, זה בעצם 180 בטא. ולמה זה עוזר לנו? כי אנחנו מסוגלים לפתור את המשוואה הזאת. מדוע? כי הנעלם שלנו הוא אלפא בלבד. אז בוודאי שאפשר לפתור כזאת משוואה, ולא בשני נעלמים, אלא נעלם אחד. פשוט מאוד יוצאים לדרך, אומרים שאלפא ועוד 5 אלפא זה 6 אלפא, ומפה הדרך שלכם קלה מאוד, כי אתם כבר מכירים לפתור משוואות, וזה שווה ל-180 מעלות כמובן. זוכרים שמחלקים ב-6, 6 הוא לא מעלות, שתדעו, הוא מספר טהור, ומחלקים ב-6 ומקבלים שאלפא שווה 30 מעלות. שמים מסגרת ופתרנו את התרגיל. אבל לא לגמרי פתרנו, כי מה שמצאנו זה רק כמה אלפא שווה, אבל אנחנו לא כרגע יודעים באמת כל אחת מהזוויות. אחת אנחנו יודעים. עכשיו אנחנו יכולים להחליף ולומר, בואו ונסתכל, נעשה את זה בקו, רק שנייה, נסדר את זה כאילו הציור מחדש. אוקיי. בואו ונחליף את הצבע אולי לשחור, אני חושב. כן. ועכשיו, זה כמעט זז הפוך, התבלבלתי. לצד הזה, נכון? הכל הולך בקלות פה במחשב. טוב, אז אלפא היא 30. אז בוודאי שאם אתם מסתכלים על הציור הזה ועל הציור הזה, שהוא די דומה, אז אלפא תהיה פה וגודלה 30. אין צורך להציב גם בשני את ה-30 ולהגיד ש5 פעמים 30 זה 150. אפשר גם להסתמך על זה שאלפא ועוד בטא זה 180 מעלות, ולכן כאן תהיה בטא, 5 פעמים אלפא זאת הבטא שלנו, שהיא תהיה 150 מעלות. ואכן ביחד הן נותנות 180. בסדר? אז שוב אני אסכם את מה שהיה פה. עבדנו בעצם בנעלם אחד. כאן יש 2 נעלמים במשוואה. גם כאן יש 2 נעלמים במשוואה. זה לא טוב, אנחנו לא מצליחים להתקדם. אבל כאשר אנחנו מחליפים אחת מהמשוואות, זה נקרא הצבה, זה הקו הכחול הזה, איפה שאני רואה את בטא, אני שם 5 אלפא. ולמה? כי כאן זה כתוב. בטא היא 5 פעמים אלפא. אז איפה שאני רואה את בטא, אני שם 5 פעמים אלפא. לדבר הזה, או לטריק ההגיוני הזה, או לדרך הזאת, קוראים הצבה. אנחנו פשוט מציבים, ואז אנחנו משיגים מצב שבו יש לנו משוואה אמנם, נכון, אבל בנעלם אחד, והנעלם הוא רק אלפא. ובגלל זה אנחנו מצליחים לפתור אותה. לאחר שסיימנו את הפתרון, אנחנו כמובן חוזרים איתו לעבודה, ומציבים אותו בכל מקום שהיה כתוב אלפא, אז אנחנו מקבלים 30 מעלות. בסדר? כפול 5 זה 150 וזאת 30. טוב, בואו נתקדם לתרגיל הבא, שבו אנחנו במצב די טוב. למה? כי להבדיל מהתרגיל הקודם, היה לנו קודם גם אלפא וגם בטא, 2 אותיות. וידענו שזה צריך הצבה בשביל לפתור את זה. אבל כאן לא צריך, בגלל ששתי הזוויות נמצאות באותה אות, באותו נעלם. אז אין בעיה, אנחנו יודעים את הכלל, מה הכלל? סכום 2 זוויות צמודות, בטח אתם יודעים להשלים, שווה נכון מאוד. אז סכום 2 זוויות צמודות שווה ל-180 מעלות, זאת נקודת המוצא שלנו, ומה שאנחנו רואים בעצם, כאן 2 זוויות צמודות, כאן 2 זוויות צמודות, כאן 2 זוויות צמודות. מאיפה אני יודע את זה? אם לא היה כתוב את זה פה, שנתונות 2 זוויות צמודות, לא הייתי יודע. אבל בגלל שהם אמרו שזה קיים, אז כל הירוקים זה זוויות צמודות. מה עושים לזוויות צמודות? אנחנו יודעים שסכומן הוא 180. טוב, מכאן אני בטוח שתדעו לפתור, אז בואו נלך על הכי אחרון, סעיף ג' וננסה לראות איך זה עובד. כמובן שאני לא אפתור לכם, בוודאי שלא, רק אדגים את ההתחלה, ואתם תמשיכו לבד. אז 2x ועוד 35, זאת הזווית השמאלית. והצמודה שלה היא הימנית, אז אם סכומן, אז זה חיבור, למי? ל7x ועוד 10,
מי ששואל אם הייתי צריך לשים פה סוגריים, במקרה הזה לא חייב, כי גם יש פלוס, אם היה מינוס כן, אבל בפלוס לפני הסוגריים לא חייבים, אז נוריד את זה, והסכום שלהן שווה ל-180 מעלות. איך אני יודע? כי זה הרעיון של זוויות צמודות, שהסכום שלהן 180 מעלות. בסדר? אוקיי. אז זהו, ומפה אני מניח לכם לפתור את זה, אתם יודעים לכנס איברים, את ה-x'ים ביחד, את המספרים הרגילים ומעבירים צד וכו', ומחליפים סימן, ומפה אתם יודעים את הדרך. אוקיי, בואו נמשיך לדוגמה הבאה. כמובן, האחרים א' וב' הם פשוטים יותר, כן, אבל אותו דבר, אותו רעיון. טוב, פה אנחנו מתקרבים וחוזרים לאן? למצב שהתחלתי איתכם את השיעור. שימו לב, עוד פעם יש פה עניין של הצבא. כאשר אנחנו מקבלים משוואה עם שני נעלמים, אי אפשר לפתור אותה. גם את זאת לבדה אי אפשר לפתור. אבל כשהם ביחד, אז אפשר לעשות הצבה אחת לתוך השנייה, וזה כן מצליח, כי אנחנו עוברים פשוט למשוואה חדשה בנעלם אחד. ואת זה אנחנו יכולים לעשות. טוב, אז בואו נעשה דוגמה, בואו ניקח את, אוקיי, קודם כל נקרא את הנתונים. אלפא ובטא הן שתי זוויות צמודות. טוב, נורא חשוב לקרוא את הנתונים בהתחלה, זאת נקודת המוצא שלכם. אם תפספסו משהו בנתונים, אחר כך זה לא טוב. אז כרגע אנחנו יודעים שאלפא ובטא הן שתי זוויות צמודות. אוקיי, אז אם הן שתי זוויות צמודות, אני יודע את החוק. שמה? החוק אומר, טוב, אתם בטח כולם מתלהבים ואומרים את החוק. ברור שאלפא ועוד בטא, זה לא משנה אם זה משמאל לימין, כי יש חוק חילוף בחיבור, אמרנו את זה כבר היום. זה 180 מעלות. זוכרים? כן. ועכשיו נהיה נורא קל. מדוע? כי זאת משוואה אחת, נכון. בשני נעלמים, נכון. אי אפשר לפתור, נכון. והנה אנחנו רואים למשל את דוגמה ד'. אוקיי, בואו נסתכל על ד'. אוקיי, גם ד' היא משוואה, נכון. בשני נעלמים, נכון. ואי אפשר לפתור אותה לבדה, נכון. אבל אם אנחנו נצליח לעשות משתי אלה משוואה אחת, וצריך לדעת איך לעשות את זה, אז תכף נראה, זה לא בעיה. אם נצליח לעשות מהן משוואה אחת בנעלם אחד, אז הצלחנו לפתור את הסיפור. טוב, אז איך נעשה את זה? כי למשל באלף אומרים לכם מי זאת בטא, אז היה נורא קל לעשות את זה. או בבית הייתם אומרים לכם מי זה בטא, אז היה קל נורא להציב במקום בטא. או בגימל היו אומרים לכם מי זאת אלפא, אז הייתם מציבים את הדבר הזה במקום כל מקום שכתוב אלפא. אבל פתאום בסעיף ד' לא מופיע מי זאת לבדה. אוקיי, אז זה לא כל כך בעיה. פשוט לוקחים אותה ומבודדים את מי שאתם רוצים, או את אלפא או את בטא. אז בואו נגיד שעכשיו אני כן רוצה לדעת מי זאת אלפא, רק מי היא סעיף ד'. אז אני כן מצליח לעשות את זה. פשוט מעביר את המינוס בטא לצד שני, ואני אקבל שיש לי 50 מעלות שהיו שם, ועוד בטא. זה לא משנה אם זה בטא ועוד 50 או 50 ועוד בטא, פשוט נשמור על הסדר. אוקיי, אז עכשיו זה עוד פעם נהיה קל, כי אני כבר יודע מי זאת אלפא. אז הפעם לוקחים את אלפא שאנחנו יודעים מי זה הדבר הזה, ואיפה שאנחנו רואים אלפא במשוואה הראשונה, אנחנו שמים את זה, מציבים את זה. ומה יקרה? הולכים וכותבים את הדבר הבא, זה מה שיקרה. שמה? במקום אלפא אתם זוכרים, במקום אלפא אתם זוכרים אנחנו רושמים 50 מעלות ועוד בטא. ומה אנחנו נשיג? שאנחנו נגיע למשוואה בנעלם אחד שקוראים לו בטא. מה זה משנה את מי אנחנו מוצאים קודם? טוב, אז מתחילים. אז קודם כל במקום אלפא אנחנו רושמים 50 מעלות ועוד בטא, ירוק ירוק אתם רואים? אוקיי, אז בואו נרשום 50 מעלות ועוד בטא. כן, עוד לא סיימנו לטפל במשוואה הראשונה, כי יש להוסיף את בטא. מדוע? כי זאת המשוואה. אנחנו רק מחליפים את אלפא עצמה בסיפור הזה, אבל השאר נשאר, אי אפשר להתעלם ממנו, אז עדיין יש לנו ועוד בטא, ועדיין יש לכתוב שווה ל-180.
יופי. מה קיבלנו? משוואה. אחת. בעלת כמה נעלמים? נעלם אחד שקוראים לו בטא. אפשר לפתור. אז אני את זאת אפתור לכם, לא, אני לא אפתור לכם. אני חושב שאתם תעשו את זה לבד. אתם תאספו את שתי בטא ביחד למצב של שני בטא, וטוב, את השאר אתם יודעים, להעביר וכולי. נכתוב שני בטא שווה בלה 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 בלה, כי אתם תדעו מה לעשות. אני חושב שזה הסביר הכל. כמובן שבסעיף ו' הוא קצת היותר מתוחכם. למה? למה הוא יותר מתוחכם? כי אין אלפא בודדת או בטא בודדת, או בטא בודדת אפילו שהיא כאן. אגב, איך נבודד אותה? נבודד זה אומר, נשאיר אותה לבדה. בסעיף ה', איך נעשה את זה? בואו תסתכלו, כמובן שזאת המשוואה הראשית שאיתה אנחנו עובדים, כן? אבל בואו נסתכל על ה', 4 אלפא פחות בטא. אני רוצה את בטא. טוב, כי את 4 אלפא יותר קשה להוציא, כי צריך לחלק ב4 וכאלה. אז את בטא יותר קל, בואו נראה. תסתכלו, רמז. רק שנייה. אוקיי. אוקיי. אז, הנה. בואו נסתכל איך אנחנו נשארים. אתם רואים שכדאי להישאר עם בטא ולא עם אלפא, כי אלפא עוד יש לה 4 פעמים, אז צריך יהיה לחלק. אז בואו ונסתכל רק על בטא. אפשר גם לבודד את אלפא, זה לא בעיה, אבל בואו נסתכל על בטא. מה עושים? את בטא נעביר לצד השני. אוקיי. ואת 80 נעביר לאגף שמאל. אוקיי. אז מה יקרה? 4 אלפא היו פה. מינוס 80, כי הוא מגיע לאגף הזה, שווה, הפעם השליליות של בטא הופכת לחיוביות. אז קיבלתם את התשובה. למה בטא שווה? בטא שווה ל-4 אלפא ועוד 80. אז מה עושים? עושים הצבה של הדבר הירוק הזה, הפעם בבטא. זה כל הסיפור. מה שכתוב אותו מציבים. בסדר? ורמז אחרון לגבי ו', שוב אתם תצליחו כמובן לפתור, אבל רמז. מה הבעיה בו'? יש בעיונת קטנטונת, אבל אנחנו נתגבר עליה בקלות, אם מבינים את הרעיון של הצבא. כמובן, אני לא שוכח להזכיר לכם שבסופו של דבר תסתכלו מה ביקשו פה, יש למצוא את הזוויות עצמן, כן, יש למצוא כל אחת כמה היא שווה, אז גם את בטא למצוא וגם את אלפא, אל תשכחו להציב כדי למצוא אותם. לא לשכוח את ההצבה בסוף, אחרי שמצאתם. טוב, תסתכלו על סיום, את מי כדאי לבודד. בטח אתם חלוקים בדעתכם, חלק אומרים נבודד את בטא, נבודד את אלפא. בואו תראו, אני חושב שכדאי לבודד את אלפא, ואני חושב שאתם מסכימים על זה, כי יותר קל יהיה לנו להעביר, קודם כל לסלק את הסיפור הזה מהמשחק, ונקבל 2 אלפא, אבל זה לא כל כך משנה האמת, שווה ל10 שהיו שם, ועוד 3 בטא. אוקיי, אז עכשיו מה עושים? עכשיו כאילו יש בעיונת קטנטונת. מה הבעיה? שאנחנו רוצים את אלפא, אנחנו לא רוצים את 2 אלפא. זה נכון. אז מה שצריך לעשות זה לחלק, בגלל זה תרגיל טיפה יותר מורכב. אז לחלק את כל המשוואה, אם אתם רוצים לדעת מי זאת אלפא, כי אני אלמד אתכם תכף שיטה אחרת. אז תראו מה קורה אם אתם רוצים לבודד את אלפא. אז זה יקרה שאני בעצם צריך לחלק את כל המשוואה ב2. אז אלפא הייתה משתחררת, ואז הייתי עושה קו שבר גדול, כי כל הביטוי שקוראים לו 10 מעלות ועוד 3 בטא, צריך להתחלק ב2. זה ברור. עוד פעם, אם אני מחלק את אגף שמאל ב2, אז את כל המשוואה, גם את אגף ימין אני מחלק ב2, כל מה שהיה. אנחנו זוכרים את השיטה של האיזונים. מה החיסרון בדבר הזה? החיסרון שקיבלתי את אלפא אמנם, אבל היא בצורת שבר. עדיין ההצבה תהיה, ואם אתם זוכרים את ההצבה שהייתה, שאלפא ועוד בטא, הרי זה 180
מעלות, את זה אתם זוכרים, אבל מה שיקרה כאשר אני אציב במקום אלפא את הדבר הזה, אז מה שיקרה לי זה בעצם שאני אשאר בעבודה עם שברים. כלומר, שלא מפחיד, אפשר, אבל אני תכף אראה לכם רעיון אחר. ואז אני אקבל, במקום אלפא אני רושם 10 מעלות ועוד 3 בטא, לחלק לשניים. ועוד מי? כמובן לא נשכח את בטא, היא הייתה בתרגיל. שווה ל-180, כמובן היה בתרגיל. נכון, קיבלנו משוואה אחת, זה נכון, אם נעלם אחד, זה נכון, אבל החיסרון הזה שיש לנו רק עבודה עם שברים. טוב, גם על זה אנחנו יודעים להתגבר, וזה מכנה משותף, ואתם יודעים שהמכנה המשותף הוא 2, כמובן לא לשכוח שזאת בטא חלקי 1, ו-180 חלקי 1, למדתם משוואות עם שברים, ואז אתם יודעים שזה פי 1, וזה פי 2, וזה פי 2, ותקבלו כאן, כמובן 1 כופל את כל המונה, ולכן זה יהיה 1 שכופל את כל המונה, והמונה הוא בעצם 10 ועוד 3 בטא, 10 מעלות ועוד 3 בטא, ואז אנחנו מקבלים פה, שימו לב, עוד פעמיים בטא, שווה כמה זה, אתם יודעים, נכון? אתם חייבים לדעת ש-180 מעלות כפול 2 זה 360 מעלות, זה חצי מעגל, נכון? זוכרים? מעגל שלם זה 360, אז חצי מעגל זה 180, בסדר? תזכורת קטנה. ואז כמובן אחד כל דבר, לא צריך לפתוח בפילוג רגיל, לא צריך לעשות 1 כפול 10 ועוד 1, לא צריך, כי 1 כפול כל דבר זה הדבר בעצמו. אז 10 מעלות ועוד 3 בטא ועוד 2 בטא שווה 360. זה נכון. ואז אנחנו ממשיכים, 10 יעבור אגף, 3 בטא ועוד 2 בטא ייתנו 5 בטא, וזה 360 פחות 10, טוב נכתוב הפעם, שיהיה ארוך קצת, לא נדלג הפעם על אף שלב, ו5 בטא שווה ל-350, ואין ספק שאתם יודעים לחלק ב5. ותקבלו שבטא שווה, 70 מעלות, כי 7 כפול 5 זה 35. טוב, קיבלנו כמובן שבטא שווה 70, ונצטרך לחזור להצבות, לא נזכח לשים מסגרת. מה זה לחזור להצבות? אני יודע עכשיו כמה בטא שהיא 70. טוב, די בעל פה תוכלו לדעת, שאם אלפא ועוד בטא זה 180, אז בטא היא 70, אז זאת אלפא 110, נורא קל לדעת את זה. בסדר. עכשיו אני אראה לכם דרך אחרת, דרך מעניינת, והדרך הזאת היא קשורה למה שקרה לנו פה. הדרך הזאת הייתה ארוכה יותר, עבדנו איתה בשברים, וזה החיסרון, גם האורך וגם העבודה בשברים. איך היה אפשר לעשות את זה אחרת? תסתכלו. נחזור לדבר הזה שהיה פה, אני אנסה להעתיק אותו ולהעביר אותו פה למטה. אוקיי, יופי. עכשיו בואו נעשה ניסיון נוסף מעניין. תסתכלו. 2 אלפא, היינו בדבר הקודם, אמרנו שאם נעביר את 3 בטא, אז נקבל 2 אלפא שווה ל10 מעלות ועוד 3 בטא, ואת זה כבר עשינו. את זה היה לנו כבר קודם פה. נכון? עכשיו במקום לחלק ל2, שימו לב מה אני עושה, אני לא רוצה לדעת מי זאת אלפא לבדה. ותשימו לב למה. האם אתם זוכרים שמשוואה השנייה הייתה שאלפא ועוד בטא הייתה 180? זוכרים את זה? כן. עכשיו תראו, אם אני אדע להעביר את 2 אלפא, אבל פה כתוב אלפא, אז יש לי רעיון. במקום לחלק את זאת ב2, כמו שעשינו קודם, ולקבל שברים, ולקבל הצבה עם שברים, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, עד לפתרון, שזה אפשרי, בהחלט, רק ארוך. בואו ננסה לעשות משהו מתוחכם. נלך למשוואה הזאת שפה, ופשוט נגיע למצב שבמקום שנדבר באלפא, נדבר ב2 אלפא.
אבל איך? פשוט מאוד. אם נכפיל את כל המשוואה הזאת פי 2, אז מה נקבל? עכשיו תסתכלו. כאשר אנחנו מכפילים משוואה פי 2, ההכפלה פועלת גם עליו, גם עליו וגם עליו. ובשנייה אחת נוכל לקבל משהו מאוד מעניין. שמה? ששני אלפא ועוד מי, שני בטא, שווה למה? 360. המשוואה הזאת והזאת נקראות משוואות שקולות. למה? כי זה שהכפלתי בשתיים זה פעולה לגיטימית, והיא מאפשרת לי גם לכתוב ככה, או לחלק בשתיים, או לכפול באיזה מספר שאני רוצה. כמובן שאתם זוכרים שדיברנו על זה פעם, שמותר לכפול משוואה באיזה מספר שאתם רוצים, גם אם זה שלילי, הכל, חוץ מלהכפיל באפס. אני מקווה שאתם זוכרים את זה, כי אפס גורם למשהו שקרי שיכול להיות אמיתי. למשל, אם אתם אומרים ש4 שווה ל10, ואתם יודעים שזה שקר לא קטן, אז אם הייתי מכפיל את הכל פי 0, הייתם מקבלים ש4 כפול 0 זה 0, ו10 כפול 0 זה 0, ופתאום זה כן שווה. אז איך משהו שלא היה שווה הופך להיות כן שווה? בגלל שהכפלנו ב0. לכן הכפלה ב0 היא דבר אסור במתמטיקה במשוואה, הוא לא בא בחשבון. כל מספר אחר אין שום בעיה. עכשיו, לכן היה מותר לנו להכפיל פי 2. ואז קיבלנו את הדבר הזה. עכשיו תראו כמה שזה נהיה נחמד. הרי שני אלפא שווים לדבר הזה. ושני אלפא מופיעים פה. אז למה להסתבך? לוקחים את הדבר שקוראים לו שני אלפא שנמצא פה, ופשוט מציבים אותו ישירות במקום שני אלפא, ומקבלים משוואה חדשה, בלי שברים, יותר מתוחכמת, אבל יותר נחמדה. שימו לב, זאת אומרת, יותר פשוטה אפילו, אבל התחכום שהיה פה היה נחמד. אנחנו נדבר עוד בעתיד איך קוראים לשיטה הזאת, אבל לא עכשיו, ובואו רק נבין את העיקרון של השיטה. אז בואו נכתוב, במקום שני אלפא מה אנחנו רושמים? נכון, אני בטוח שאתם צועקים במקהלה, כולם, אם הייתי שומע אתכם, ועוד כמובן, בואו נכתוב את השאר בשחור, ועוד שני בטא שהיה שם, שווה ל-360 מעלות. זה אתם אומרים, זה ממש קל לפתור, נכון? כן, אבל תשימו לב מה מקבלים ובאיזה מהירות. ה10 יעבור, והדבר הזה זה 5 בטא, וזה שווה ל-360 שהיו שם, להוריד את 10. לא מזכיר לכם משהו? כן. הגענו לזה פה. זוכרים? זה היה כבר פה, במקום הזה. אבל היינו צריכים כדי להגיע למקום הזה, אם היינו מבודדים את אלפא, לעבור דרך קצת לא נעימה של שברים ושל מכנה משותף, שבאמת זה היה הכפלה פי 2, אתם רואים את ההכפלה הזאת שרצה? כל הדבר הזה הצלחנו להשיג את כל השורה הזאת על ידי טריק מאוד קטן, נכפיל את זאת פי 2, נגיע לדבר שרצינו, והכל מסתדר על ידי הצבה של בלוק, נקרא לזה בלוק שלם בתוך המצב, ומפה כבר הדרך קלה, שבטא שווה, 5 בטא שווים ל-350, ובזאת נסיים. נחלק ב-5, ונקבל שבטא, כמו קודם, שווה 70 מעלות. זהו. אוקיי? מקווה שנהניתם מהקליפ, בואו נצבע את המסגרת בצבע אדום. יופי. זהו, אז תמשיכו לפתור, לחשוב על כל דבר שאתם עושים, לקרוא בתשומת לב את ההוראות, ואני אשלח לכם גם את הקליפ הזה, או גם את החומר הזה שכתוב כאן, אני אשלח לכם אותו בוואטסאפ לכל הכיתה. אוקיי, אז להתראות, ביי ביי.